טוב, אהבת אתמול את ארץ נהדרת? כן, נחמד, סבבה, אתה יודע, כאילו, השתעשעתי. בוא נשמע קטע. תעשה לי טובה, זה מה שהבאת? בסדר, הוא יכול להתמודד עם ביפי? אתה יודע מה, אתה יודע מה, אינון? אני מאזין לך רוב קשב, וכל מה שאני שומע ממך זה... כל כך קשה לכם עם ביבי, תחליפו אותו בבחירות. זה יצחיק אותי שוב. תראה, קודם כל, החיקויים עצמם לדעתי לא טובים, אבל זה באמת לא באשמתם, כי אצלי בכלל לא, וגם אצלך אין הרבה, אתה יודע, אלמנטים כאלה, כמו דודי אמסלם כזה, או דוד ביטן בזמנו, או ביבי, או גנץ, אתה יודע, את הדבר הזה שהוא... עושה את הבן אדם, ואז אז החיקוי עצמו פיזית הוא חיקוי ככה ככה, אבל הטקסט היה נורא מצחיק. רק חבל לי, כואב לי קצת, אל טייכר, אתה יודע, זה כפיות טובה שאין כדוגמתה. אותי זה יצחיק, אני חייב להגיד. מה, קרא אותי מצחוק. וגם כאילו, אני מרגיש שזה כן נגע בנקודות, שאני הרבה פעמים גם עושים את זה ברדיו, שאני מרגיש שאני מדבר כאילו אני מחכה את החיקוי של עצמי, אתה מבין? שזה קצת קומדיה על עצמי אני עושה, אבל גם ככה אני מרגיש בקומדיה. אתה חי בתוך סטירה בכלל. לא, אבל אתה יודע, תשמע, כשכתבתי... מה לעשות? מה לעשות? בבונים. אנחנו בבונים. נו, ככה אני... כשכתבתי הם ישמעו מעורכי הדין שלנו, אתה יודע, אנשים ששלחו לי וואטסאפים וזה, אתה באמת? אתה הולך לתבוע אותם? חבר'ה, תבואו לטוויטר עם קצת הומור, זה אחד. וגם כשאני אומר עכשיו על טייכר כפוי טובה, זה נורא בצחוק. שרון טייכר המאוד מאוד צעיר, התחיל את הקריירה הטלוויזיונית שלו בפינה קטנה ונידחת ברשת על הבוקר ב-1997, בהנחיית סיוון דורון ואני. ועכשיו תראה איך הוא גומל לי, אתה מבין? והסצנה בשירותים בסוף בכלל הייתה קורעת.